פרשת השבוע, פרשת נוח. על נוח קראנו כבר בסיום פרשת בראשית, על לידת נוח ועל זה שנוח הביא נחמה לעולם. סיום פרשת בראשית נאמר, ונוח מצא חן בעיני השם. בעצם פרשת בראשית היא הרי הפרשה הארוכה ביותר מבחינת אורך ההיסטוריה של סיפור המאורעות שהיו מאז בריאת העולם ועד ימי נוח. נוח היה כ-1500 שנה לאחר בריאת העולם. פרשת בראשית מתחילה עם הפסוק בראשית ברא אלוקים, ומסתיימת בפסוק ונוח מצא חן בעיני השם. תחילת הפרשה בשם אלוקים, וסיום הפרשה בשם הוויה. יש כאן סוד גדול, מדוע הפרשה מסיימת בדברי לידת נוח, כי לכאורה, מכיוון שפרשתנו היא פרשת נוח, היה מתאים שלידת נוח ייכתב בפרשת נוח, כי זה עיקר הפרשה מדברת על נוח. בכל זאת, התורה סיימה את פרשת בראשית בלידת נוח, ובמילים ונוח מצא חן בעיני השם. מבואר בתורת החסידות שזה שפרשת בראשית מתחילה בשם אלוקים, בראשית ברא אלוקים, יש כאן הסבר לבריאת העולם. הרי לכאורה הוא לבדו הוא ואין זולתו, אין עוד מלבדו. איך נוצר שיש מציאות של בריאה, שישנם שמיים וארץ וכולי? על זה הפסוק אומר, בראשית ברא. אתה שואל איך נהיה בריאת העולם? באמצעות שם אלוקים. מכיוון ששם אלוקים הוא מגן ומסך צמצום על האור האלוקי, בעקבות הצמצום של שם אלוקים, שזה נקרא בכתבי החסידות והקבלה, צמצום הראשון שהקדוש ברוך הוא סילק את אורו הגדול על הצד, בעקבות זה נצרה אפשרות לבריאת העולם. מה דורשים מהאדם? מהאדם דורשים שלמרות שהוא נמצא בעולם לאחר המסך והצמצום של שם אלוקים, שהוא יגלה בעולם את הכוונה הפנימית, שהוא יגלה את שם השם בבריאה. שם הוויה זה השם הגלוי. אם העולם היה נברא לכתחילה משם הוויה, הנבראים לא יכלו להיות כמציאות עצמאית, ובמילא לא היה יכול להיות מילוי התאווה של הקדוש ברוך הוא לעשות לו התברך דירה בתחתונים. היה מוכרח שיהיה צמצום על האור האלוקי. מוכרח, הכוונה לומר, כדי שהדברים יתיישבו בשכל. ולאחר מכן נוצר האדם וחווה, והם קיבלו את היכולת לגלות את שם השם בבריאה. ולכן, אדם הראשון שקרא לכל הנבראים ביום הראשון, כלומר, ביום השישי לבריאת העולם, ביום הראשון לבריאתו, ואמר לנבראים, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני השם עושינו, אדם הראשון בעצם בזה השלים את מטרת הבריאה, שגם הנבראים שבאים בהמשך לשם אלוקים, שעניינו צמצום, מגן ומסך, גם בעולם הזה יתגלה שם הוויה. ולכן סיום הפרשה מדבר בעניין נוח. כי נוח עניינו להביא מנוחה לעולם. ונוח מצא חן בעיני השם. התפקיד של נוח לגלות את שם השם בבריאה. לכן סיום הפרשה ונוח מצא חן. שם שמו של נוח זה מנוחה, להביא את העולם למצב של מנוחה, הפך הפירוד והבלבול שגרם חטא עץ הדעת והחטאים שנוצרו בעקבות זאת. ונוח בא לגלות את שם השם בבריאה. נוח זה מרמז על נשמות ישראל שהם המשך של אדם הראשון והיו כלולים בנשמת אדם הראשון ועניינם להביא את העולם למנוחה. המילה נוח היא אותיות חן, ונוח מצא חן בעיני השם.
נוח גילה את החן של השם בבריאה. הצמצום זה סילוק האור, ונוח גילה את האור האלוקי בתוך הבריאה. מה ביקש משה רבינו לאחר חטא העגל? ואתה אם מצאתי חן בעיניך. מציאת חן, כלומר, זה לא רק עצם הדבר לעשות את רצון השם, אלא לעשות את הדברים באופן שיהיה כאן גילוי אור השם. כמו שאומרים, ונמצא חן בעיני אלוקים ואדם. כלומר, שלמרות שאלוקים זה מסך, מגן, צמצום, נמצא חן בעיני אלוקים ואדם, שהאדם מגלה את מטרת הבריאה שהוא אדמה לעליון, הוא מגלה את שם השם בבריאה, על ידי זה הוא משלים את כוונת הבריאה. אם כן, תחילת פרשת בראשית וסיומה, זה בעצם התוכנית, מה האדם עליו לעשות בבריאה, לגרום שיהיה גילוי שם השם. ואיך עושים את זה? שיהודי אומר ברכה, והוא מזכיר שם שמיים, שיהודי כל פעם שהוא הולך ברשות הרבים, הוא זוכר מה הכוונה הפנימית, לגלות את שם השם בבריאה, על ידי זה הוא משלים, מוצא חן בעיני השם, בתוך העולם שנברא אחרי מסך המבדיל. המילה חן היא ראשי תיבות חוכמה נסתרת, ואילו העוסקים בחוכמת הסוד, אילו שלומדים פנימיות התורה, נקראים יודי חן, כפי שראינו כמה פעמים בספר התניא, כידוע ליודי חן. מדוע פנימיות התורה נקראת חן? כי החלק הגלוי שבתורה זה לחם, בשר, מים. מה עלינו לעשות, איך עלינו לחשוב, איך עלינו להתנהג ביום יום. החלק הגלוי שבתורה נגלה דאורייתא, התלמוד והמתברר מן התלמוד, נמשל למים, לחם, בשר ואבות המזון. פנימיות התורה זה מה שנותן את הטעם, את התבלין, את העומק, את הנשמה. לכן זה נקרא חן. כי יכול להיות מצב שהכל נמצא, אבל חסר חן. כשיהודי לומד פנימיות התורה והוא מתנהג לפי הכוונה הפנימית, בתוך החלק הגלוי, יחד עם החלק הגלוי, שהוא כמובן העיקר והבסיס לכל, לידע את המעשה אשר יעשון, זה השולחן ערוך. אבל כשהוא עושה את הדברים, אם נשמע את הדברים, הוא מביא חן בתוך הדברים. לכן העוסקים בחוכמת הסוד, כלומר פנימיות התורה, תורת החסידות, הם מוצאים איך להראות בתוך העולם את המציאת חן. ונוח מצא חן בעיני השם. אם אדם רוצה להגיע לנוח, למנוחה, לא רק לעשייה, אלא גם למנוחה, לשלווה, למציאת חן, זה על ידי התעסקות בלימוד פנימיות התורה, והליכה באורחותיה. על ידי זה הוא מגלה את שם השם בבריאה, הוא מתקן את הצמצום הראשון, אשר ברא אלוקים לעשות. הבריאה נוצרה בעקבות צמצום הראשון, שהוא נקרא שם אלוקים. ואז שהוא מגלה את הכוונה הפנימית, יש לו כוח בעקבות הנשמה של היהודי, שיש לו חלק אלוקה, יש לו יחידה שבנשמה שרשומה בשם של הקדוש ברוך הוא, כפי שאמרנו בהושענות, הושענה יחידה ליחדך, הושענה רשומים בשמך, וכל יהודי יש את הניצוץ משיח, את העצם הנשמה, שלמרות שהעולם מגיע אחרי המסך והמגן, הוא מגלה את הכוונה הפנימית. שהוא לומד פנימיות התורה שנקראת חן, והוא מתנהג לפי פנימיות התורה, הוא גורם שהעולם יהיה באופן של מציאת חן. לכן הפרשה מסתיימת ונוח מצא חן בעיני השם, כי פרשת בראשית כוללת את כל התוכנית ואת כל הבריאה עד לסיום הבריאה, ונוח מצא חן בעיני השם. כלומר, התפקיד של יהודי להביא את העולם למצב של מנוחה, שלווה. מה יהיה במות המשיח? משיח יפתח במילה שלום, מבשר טוב, משמיע שלום. הוא יביא את העולם לשלום, לשלווה, למנוחה. מנוחה מתחילה מזה שהאדם יודע את כוונת הבריאה וכוונת בריאתו. כמה שאדם יותר מלא בדעה את השם, בהכרה ובהרגשה, את החיבור לבורא העולם באופן חי, פנימי, בדרך ממילא אין רעה ואין מלחמה, אין קינה, זה בעצם ימות המשיח. ימות המשיח זה מצב של מנוחה שלמה. ימות המשיח זה מצב שכל העולם נמצא במציאת חן. כולנו מצאנו את החן הפנימי שבעולם. את החן שבדומם, את החן שבצומח, את החן שבחי ועל אחת כמה וכמה, את החן שבמדבר
ועל אחת כמה וכמה להבדיל את החן הפנימי שיש אצל יהודי, שיהודי הוא בן של הקדוש ברוך הוא. זה יהיה לעתיד לבוא, מה שעל נוח כתוב שזה תחילת הבריאה, מה שביקש משה רבינו ואתה אם מצאתי חן בעיניך, החן והמנוחה הזאת יהיה בשלימות בימות המשיח. זה מתחבר עם העבודה שלנו בעולם באופן של מנוחה. השנה אנחנו בתשפ"א. תשפ"א דיברנו כמה ראשי תיבות במילה פ"א. דיברנו פדותינו, פעילות, פנימיות. יש עוד דבר שקשור עם המילה פ"א, שקשור עם תורת החסידות. פי יגיד תהילתך. שם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. האדם נברא כמדבר. השם נפח באדם רוח חיים, אומר התרגום בפרשת השבוע שקראנו אתמול, רוח ממללה. הפה זה המפתח, זה הכלי שאיתו האדם מנהיג את עצמו, מתקשר עם הסביבה. מלכות פה, מלך מנהיג את המדינה באמצעות הפה. כשאדם רוצה למלוך, להתחבר, להתקשר, הכל מתחיל עם עניין של הפה. אנחנו מתחילים את תפילת העמידה, ופי יגיד תהילתך. כשאדם רוצה לפדות את העולם, תהי שנת בדותינו, הפדיעה מתחילה מזה שהוא עם הפה מדבר. אבל מה הוא מדבר בפה? מה שמונח אצלו בפנימיות. מה שמונח אצלו בפנימיות מחשבתו. אם את זה הוא מדבר בפה, על החלק הפנימי, אמרנו שחלק התורה הפנימית נקרא חן, החלק הגלוי נקרא בשר, לחם, מים. ברגע שהוא מונח בחלק הפנימי, הוא יכול לפדות את העולם בדיבור שלו, פי יגיד תהילתך. כלומר, תשפ"א, הפנימיות, התורה, שזה תורת החסידות, תורתו של משיח, וההשתמשות בפה לדבר בפנימיות הדברים, ולהתנהג לפי פנימיות הדברים, ולפי פנימיות הכוונה, פודה את העולם ממעמדו ומצבו. פדה בשלום נפשי מקרב לי, זה הרי אחד העניינים העיקריים שתורת החסידות גילתה, שיהודי בעולם צריך לפדות את עצמו מהמיצר, מהמסך, לא באופן של מלחמה וקרב, אלא באופן של קירוב ובאופן של שלום. על מה מדברים? אנחנו מדברים כאן על הניצוצות שנמצאים בעולם. הרי בכל העולם מפוזר ניצוצות. כל דבר יש פה איזה עניין אלוקי. כשאדם מגיע לי ונפגש עם דבר, יש את המעטפת, את הקליפה. כשהקליפה גורמת לו גירוי חיצוני, מה יצא לי מזה, כמה יהיה לי נעים מבחינה חומרית, גשמית. ויש אדם מתחיל להסתכל על פנימיות הדברים, ואז הוא פודה את עצמו מההסתכלות החיצונית. מה קרה בחטא צדת? מה היה לפני חטא צדת? ומה קרה בחטא צדת? הקדוש ברוך הוא אמר לאדם שלא יאכל מעץ הדעת, כי זה טוב ורע. והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. לקדוש ברוך הוא מותר לדעת מטוב ורע? הקדוש ברוך הוא אומר, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. מה הבעיה לדעת טוב ורע? מדוע האדם, אם הוא יאכל מעץ הדעת, הוא ידע טוב ורע? וזה יהיה דבר שלילי, שלכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. הבעיה היא שאדם אכל מעץ הדעת טוב ורע, זה לא עצם האכילה שהוא אכל. האכילה גרמה ערבוב בין הטוב לרע. גם מלאכים יודעים שיש טוב ורע, אבל הידיעה אצלהם לא גורמת ולא יוצרת ערבוב בין הטוב לרע. כל אחד עומד לעצמו. לעומת זאת, האדם שהוא יודע בין טוב לרע, הוא מערבב אותם כמו תערובת של סיגים בכסף. התערובת עושה את הנקי שהוא יהיה גם מעורבב. זה הכוונה, והייתם כאלוקים. אתם לא יכולים לדעת טוב ורע ולא לערבב אותם. למעלה יודעים שיש טוב ורע, כי הטוב ורע הרע נוצר בעקבות שבירת הכלים, מיעוט הירח, צמצום הראשון, נוצר רק כבר עוד לפני חטא צדת. אבל למעלה שיודעים את הדברים, יודעים את זה באופן של מקיף.
האדם שהוא פנימי, שהוא יודע דברים, הוא מתחבר אליהם. שלמעלה יודעים את הדברים, אין התפעלות. כמו שאדם יודע על דבר מסוים, אבל הדעת שלו לא מלובשת בפנימיות. הוא נשאר מרומם מעל זה. כמו שהמלך רואה בארמון איזה סממית, הוא רואה מישהו עכביש, הוא בכלל לא מתפעל מזה. מדוע? כי הידיעה שלו במציאות הרע, הוא יודע על הקיום, אבל זה לא מופתיר עליו רושם. כי הידיעה שהמלך יודע מאותו סממית או מאותו עכביש שנמצא במקום גבוה, הוא יודע מהדברים, אבל הוא לא מתחבר אליהם. הוא לא מפנים את הדברים. ברגע שהאדם יודע את הדברים באופן של מקיף, אז הטוב והרע נשאר נפרד, לא מתערבב זה בזה, הם בעצם מובדלים אחד מהשני. הבעיה לדעת את הרע, זה מתי שאדם יודע את הרע, וזה גורם לו קשר פנימי ומשיכה. האדם נברא בעולם באופן פנימי. כל דבר שאדם יודע, רואה, מסתכל, העין רואה, האוזן שומעת, הלב חומד, וכלי המעשה גומרים. מדוע? כי האדם זה לא כמו מכונה שמצלמת. כשאדם רואה דברים, הוא מתחבר אליהם, הוא מתקשר אליהם. בלשון החסידות, האדם הוא פנימי. כל דבר עובר דרך המחשבה. דרך הדת. מה שאין כן בעולמות עליונים, המלאכים גם יודעים שיש רע, אבל הם יודעים את זה באופן מקיף. כפי שנאמר בתורת הסוד, שיש מושג שנקרא לבונה זקה. מה זה לבונה זקה? בקליפה יש גם 10 קטרין של תומה. בקדושה, 10 הספירות, האור והכלי מתאחד. בקליפה, האור לא מתאחד עם הכלי, הוא עומד מבחוץ לכלי. וזה נרמז שבי"א סממני הקטורת יש אחד מהם לבונה זקה, שהיא כנגד הבחינה י"א, בחינת ה-11, שהיא מחיה את הקליפות באופן של מקיף. היא לא מתערבבת איתם. לכן היא נקראת לבונה זקה. היא לא מתערבת עם הרע. זה נקרא אור מקיף. אור מקיף דוחה את החיצונים. הוא נמצא מעליהם, והוא לא מתחבר עם הקליפות. הקליפות יכולים לקבל רק מאור פנימי מצומצם. מאור מקיף הם לא יכולים להסתכל בו, כי הוא דוחה אותם. אבל עץ הדעת טוב ורע הוא היה פנימי. שהאדם אכל מעץ הדעת זה לא כמו המלאכים. זה נהיה אצלו מורגש בכלי המוח או הלב. אפשר להביא דוגמה פשוטה להבין מה פירוש ידיעה פנימית או ידיעה מקיפית. ילד קטן ואדם מבוגר שיודע מהמחאה בנקאית. ילד קטן יודע מזה. מבחינתו זה עוד דף עם ציור. הוא אין לו בלב ובמוח את ההרגשה של התאווה של הממון והכבוד. ולכן גם אם תראה לו המחאה בנקאית ותגיד לו זה מיליון דולר, הוא לא מתחבר לזה, כיוון שלמרות שהתינוק יודע לומר זה כסף, אבל זה לא בעולם שלו. בעולם שלו יש ממתקים וצעצועים. אדם מבוגר לא צריך להגיע למחאה של מיליון דולר. גם הרבה פחות מזה מושך אותו, מחבר אותו, נותנים לו כבוד, הוא חי עם ילד קטן, לא יודע מה זה כבוד. הוא יודע מה זה צעצועים וממתקים. הוא יודע שיש מושג של כסף, אבל המושג כסף אצלו מאוד מקיף. זה לא חלק מההוויה שלו. דוגמה של מישהו שהוא מקיף בדבר. אדם מבוגר ששומע על אפשרות להרוויח כסף, זה מעורר בו תאווה, תשוקה להשיג את הדברים. זה הפירוש עץ הדעת. כשאדם הראשון אכל מעץ הדעת, הרע נהיה חלק אקטיבי ממנו, הוא יתחבר איתו. זה מה שכתוב, אין האדם היה כאחד ממנו, זה האחדות שלמעלה יש טוב ורע. המלאכים למעלה יודעים מטוב ורע, אבל הידיעה לא גורמת אצלהם עניין של פגם, מכיוון שזה נשאר מחוץ להם. אבל האדם שהוא בבחינה פנימית, שהוא יודע מהרע, הוא מתערבב עם זה. זה נהיה חלק ממנו. כי הידיעה שלו זה ידיעה פנימית. וברגע שאדם מרגיש ויודע את הרע, והרע מורגש בתוכו, עבודת השם נעשית מאוד בקושי. כי אם אני מסתכל על הדברים הרעים מחוץ עליי, כמו שילד קטן מסתכל על משהו שלא נוגע לו, אז זה גם לא מגרע אותי וזה לא מושך אותי. אבל ברגע שאדם אכל מעץ הדעת, הרע נהיה חלק שהוא מבין בזה, מרגיש את זה,
ואז יש אצל האדם כל הזמן עליות וירידות. פעם הוא מצליח להתגבר על הרע, פעם הוא נופל ברע. למה? מכיוון שזה נהפך להיות חלק פנימי. זו מלחמה קשה מאוד. זה הכוונה, ותפקחנה עיני שניהם. מה הפירוש ותפקחנה עיני שניהם? נפתח להם העיניים? אומר הזוהר הקדוש, נפתח להם העיניים באיפושה דאי אלמה. אחרי החטא נפתח להם את העיניים, הם הרגישו את הסירחון של עולם הזה. לפני זה זה גם היה, אבל הם הסתכלו על הדברים כמו שזה מחוץ עליהם, זה לא דיבר עליהם. יש דבר שמדבר עליך ויש דבר שלא מדבר עליך. לפני זה אדם וחווה הסתובבו איך שהם הסתובבו, כמו שהתורה אומרת, והם לא ידעו שיש בזה עניין של בושה בכלל. מדוע? כי לא היה בהם עניין של תאווה חומרית. אחרי חטא צדת, נכנס בהם עניין של תאווה, וקשה להם מאוד לפרוש מזה, ולכן היא המלחמה. לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה שאדם יאכל מעץ הדעת, כי לכתחיל הקדוש ברוך הוא רצה שאדם לא ידע ממציאות הרע, וכולו יהיה קדוש, כדי שלא יצטרך להיכנס למלחמה עצומה לדעת. אז זה מחסד השם, שהשם יזהיר אותו שלא יאכל מעץ הדעת, כדי שהטוב יהיה מובדל מהרע. זאת אומרת, זה היה פה מתנה גדולה מאוד. אל תאכל מעץ הדעת, תמיד תסתכל על החומריות ועל התאווה ועל הרוע כדבר שולי שאתה לא רוצה להתחבר אליו. אתה תהיה תמיד מקיף, זה לא יהיה חלק ממך. אחרי שהוא כבר אכל מעץ הדעת, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אם הוא יאכל מעץ החיים, עץ החיים הרי זה מקום שלמעלה משבירת הכלים. עץ החיים זה דבר נצחי. אם הוא יאכל כרגע מעץ החיים, אז לרע שיש בתוכו יהיה גם קיום נצחי. כי עץ החיים הרי זה ממקום שלא שייך בשבירה. כל השבירת הכלים וכל העניין של טוב ורע התחיל רק מעץ הדת. עץ החיים לא שייך לעניין הזה. אם כרגע הוא יאכל מעץ החיים, אז גם לרע שנכנס בתוכו יהיה קיום לעולם. אז כדי שלא יהיה קיום לרע שנכנס בתוכו לאחר החטא, רצה הקדוש ברוך הוא להפריד עכשיו, שלפחות עכשיו, אחרי שכבר הרע נכנס בו, שלרע לא יהיה קיום, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו צריך שיהיה מיטה. כלומר, המיטה משתלשל מעניין של החטא. מי? כיוון שהוא חטא והרע התערב בתוכו ונהיה חלק פנימי, מה התיקון כרגע מיטה? כי מיטה מפרידה את החלק של הרע מהחלק של הטוב. אם הוא לא היה חוטא והרע היה מחוץ אליו, הוא יכל לחיות לעולם. ואז רק לחלק הטוב היה קיום נצחי. אבל ברגע שהוא חטא והרע נהיה חלק ממנו, אם כרגע הוא יאכל מעץ החיים, אז גם לרע שבתוכו יהיה קיום נצחי. אז מה בעצם העבודה שלנו היום? להפריד את הטוב מהרע. זה נקרא עבודת הבירורים. להפריד, לקרוא לילד בשמו, ולמרות שהרע שנמצא בתוכנו, על ידי בחינת חוכמה, חוכמת התורה, כפי שכתוב בזוהר, בחוכמה התברירו, שאדם לומד את חוכמת התורה ומתנהג לפי חוכמתה, הוא מקבל בשולחן ערוך את הכללים הברורים. מה זה טוב ומה זה רע? הוא יודע למה לא לגשת, למה כן לגשת. עץ החיים זה לגמרי למעלה מכל זה. עץ החיים, אין בעץ החיים עניין של רע. אבל עץ הדת יש בו טוב ורע, והיום על ידי חוכמת התורה, כל דבר אדם צריך להסתכל בחוכמת התורה, איך לברר. האם זה שלי, האם זה לא שלי, כמה שלי, באיזה אופן שלי. זה העניין של חוכמה. החוכמה מבררת את הדברים. כדי לברר דבר, צריך להתעסק איתו. אם לא מתעסקים עם הדבר, אי אפשר לברר אותו. בירור זה בא על ידי התעסקות פנימית. היום הרבה פעמים אנשים מחפשים עיצות מיסטיות, כל מיני סגולות לברר את הרע. זה טעות. כי בירור הכוונה לומר להתעסק עם הדבר, להפריד את הטוב מהרע, שהפסולת תצוף ותלך. זה הריסות של הצעיר המשתלח ביום הכיפורים. החלק הטוב חזרו בתשובה, והחלק הפסולת שנשאר רק פסולת, שלחו עם שעיר המשתלח. זאת אומרת, נעשה פה עבודה של תשובה, חוכמה, בירור, התבוננות, מה טוב ומה רע. החלק הרע שנשאר, ביררו אותו באופן כזה שהוא הלך פסולת נפרד והלך אל ארץ גזירה. אבל בירור צריך להיות על ידי לימוד, על ידי חוכמה, לא באופן סגולי. יש בזוהר הקדוש סיפור נפלא. הזוהר מסופר שהיה מגיפה לא עלינו לא אף פעם בכפר טרשה. ורווחה ידע איך לעשות ולרשום את פרשת הקטורת
והוא גרם שהמגיפה תסתיים. בזוהר יש אריכות גדולה, שמתי שהוא הגיע לאחד האכסניות בכפר טרשה, כל בני העיר אמרו, הגיע בן אדם גדול, הגיעו לגבה, לרבי אחה, אמרו לו, אתה לא חס על העיר שלנו? אמרנו, יש לנו בעיר כל יום, 7 ימים כבר אנשים מתים, מה לעשות? אמר להם רבה אחה, בוא נלך לבית הכנסת ונבקש רחמים מהשם. פתאום מספרים, זמת, זמת, זמת. אמר להם רבה אחה, בואו איתי לבית הכנסת. אבל עוד פעם מספרים שאנשים מתים. אמר רבי אחה, זה לא זמן כרגע להתחיל לעשות יום תפילה. הוא הפריש מהם 40 אנשים, מאותם אנשים זכאים שהיו, חילק אותם ל4 חלקים, והוא העמיד אותם בזוויות של העיר, בפינות העיר, ואמר להם, אתם עכשיו תגידו את פרשת הקטורת, כמו שמשה רבינו עשה את פרשת הקטורת אחרי המגיפה שהיה עם בני קורח, ולאחר מכן המגיפה תסתיים. וככה היה, הוא העמיד אנשים בקצות העיר, אמרו את פרשת הקטורת, רבי יחיא ידע איך לומר וכו'. פתאום הם שומעים קול מהשמיים שאומר, סיטרה סיטרה, אתה גרמת פה לבטל את העניין של המגיפה, אבל משהו לא מרוצים ממך למעלה. הוא לא הבין מה לא מרוצים ממנו. הוא עשה את פרשת הקטורת. הרי זה סוד נפלא, פרשת הקטורת. מה לא טוב? הבין רבי יחיא שהמטרה היא לחזור בתשובה. לא מספיק רק לעשות פרשת הקטורת. קרא לאנשים לבית הכנסת, העמיד אותם והחזיר אותם בתשובה. הם קיבלו על עצמם שיותר לא התבטלו מהתורה, והמגיפה התבטלה לחלוטין, והשליפו את שם העיר מכפר טרשה למטה מחסיה. השם חס עלינו, עיר שהשם חס עלינו. מה התמון בסיפור הזה? כאן אנחנו לומדים מה פרוש לברר דבר. יש בירור באופן מיסטי. אתה אומר שמות, סגולות, קמיות, אפילו פרשת הקטורת, שזה קדושה, זה קדושה. אבל זה לא נקרא בירור פנימי. בירור פנימי הכוונה לומר שאדם עושה עבודה פנימית, תשובה. אחרי חטא צדעת, כדי לברר את העולם, חייב להיות על ידי לימוד חוכמת התורה, התבוננות ולברר. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, הוא שלח אותו מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לוקח משם. כלומר, אם היית בגן עדן, סוג העבודה הייתה אחרת. יצאת מגן עדן, עכשיו אתה צריך לברר, לעבוד, כל דבר, לבחון, לחשוב, להתבונן מה טוב, מה רע, מה מותר ומה אסור. זה חרישה, זריעה, להפריד את האפר הקשה והרע, לאבד אותו שיהיה מוכשר לזריעה, הפסולת של הגרעין נפסדת, הטוב מתברר, מצמיח פרי. זאת אומרת, לעבוד את האדמה, הכוונה לומר, זה עבודת הבירורים. זה על המתת מלאכות ובדין דחול, שהם בעצם מבררים את כל ענייני העולם הזה בצד הקדושה. גם היום, שאדם חורש וזורע, מביא לבית פירות ומברך עליהם, ולאחר מכן עובד את השם, בזה הוא מברר את ניצוצות הקדושה, שהיו בחיטה, בצהורה, בגפן, בתאינה, ובכל ענייני העולם. אבל הכל צריך לעשות על פי חוכמת התורה. תרומות, מעשרות, אורלה, ברכה, בישול, חלבי, בשרי, ברכה לפניה, ברכה לאחריה. כל זה זה על פי חוכמת התורה לברר את הבירורים. ישאל השואל, אם אדם הראשון לא היה אוכל מעץ הדת, והיה נשאר בגן עדן, איך היה עבודת הבירורים אז? איך היו אז מבררים את הבירורים? הוא היה נשאר בגן עדן לעולם ועד. הרי החטא גרם שהוציא אותו מגן עדן בשביל עבודת הבירורים. איך היה יכול להיות אם הוא היה נשאר בגן עדן? מבואר בחסידות, שאם הוא היה נשאר בגן עדן, עבודה הייתה אחרת לגמרי. הוא היה נמצא בגן עדן ורק רואה את עץ החיים, ורק עולה בקודש מדרגה לדרגה בטוב, לעובדה ולשומרה בטוב, ובדרך ממילא כל הניצוצות שמחוץ לגן עדן היו נשאבים ונכללים בתוך הגן עדן. כלומר, במקום ללכת ולחפש את הניצוצות במקום רחוק, ולעשות איתם מלחמה ובירור ועבודה, הניצוצות היו באים בדרך ממילא, היו נשאבים אליו, כמו אבוקה גדולה שגוררת את כל הניצוצות אליה. לא גלו ישראל לאומות העולם אלא כדי לאסוף את ניצוצות הקדושה. אבל אם הוא היה בגן עדן, הניצוצות היו באים, כפי שיהיה בזמן שהיה בית המקדש הראשון, וכפי שיהיה במקדש השלישי. מה כתוב על משיח? ונערו אליו כל הגויים.
אז הפוך על עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. כפי שאנחנו אומרים בתפילה, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. כלומר, בית המקדש יהיה על תיקונו, בית הבית השלישי, והקדושה והעוצמה החיובית, האלוקית האינסופית, שתהיה בבית המקדש, תגרום לכל הגויים ולכל הניצוצות לבוא ולהישאב לקראת בית המקדש. מה אנחנו צריכים לעשות היום? אנחנו אמרנו שאנחנו צריכים להביא את העולם למנוחה. זה העבודה תשפ"א, פי יגיד תהילתך. מצד אחד לחפש את הניצוצות בכל מקום, אבל לעשות את זה באופן של מנוחה, לא באופן של מלחמה. אמרנו, פדה בשלום נפשי. כל הבעיה היא שהניצוצות מעורבים עם קליפה, וחלק התאווה, הכבוד והממון שעוטף את הניצוץ, לא נותן לך לראות את הניצוץ. לכן זה מלחמה עצומה למצוא את הניצוץ. אבל כשיהודי לומד פנימיות התורה, הוא מתחבר עם החן שבתורה, ונוח מצא חן בעיני השם, הוא יכול ללכת למקום שיש קליפה, למקום שיש ניצוץ, ולא להילחם אלא להיות בשלווה פנימית, ולפדות את הניצוצות בשלום ובשלווה. כי בעצם החסידות זה כבר מעין ההתחלה מה שיהיה לעתיד לבוא. כמו שלעתיד לבוא, איך יהיה העלאת הניצוצות? לא באופן של מלחמה, אלא בשלום ובשלווה, בשלום ובנחת תיוושעון, יהיה מצב של שלווה שהכל יבוא לבית המקדש, וכולם יתקרבו למשיח בדרך ממילא, הם יישארו לתוך העוצמה החיובית, עצמה הפנימית, כי משיח כל עניינו להביא את העולם למצב של חן, להביא את העולם למצב של נוח, של מנוחה, כמו שבתיבת נוח היו כל הבעלי חיים בבחינת וגר זאב עם כבש. ככה יהיה בזמן המשיח, בעלי חיים טורפים ודורסים יחיו בשלום ובשלווה עם הכבש והגדי. אומות העולם שנמשלו לזאב ונמר, שרצו לטרוף את עם ישראל, יהיו באהבה ובחיבה ובשלווה. זה נוח, תיבת נוח. מאז התגלות החסידות בעולם, שזה התגלות החלק של החן שבתורה, ואתה אם מצאתי חן בעיניך ליודעי חן, נותן לנו את הכוח גם היום בתוך העבודה, להיות בשלווה ובשקט ובנחת, ולהתעסק עם עבודת הבורים בשלום ובשלווה. לפעמים קורה שהאדם לא מספיק מונח בפנימיות התורה, לא מספיק בחן, לא מספיק בשלווה, אין לו את המציאת חן והוא חייב להילחם. ואז הוא באמת בבעיה, פעם הוא נופל, פעם הוא מנצח, פעם מנצחים אותו, כי הוא לא הגיע ממקום של נוח וחן, הוא לא הגיע מהמקום של שלווה פנימית, של מואר, כי ברגע שהאדם מואר, אז הניצוצות מתחברים אליו. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה לכתחילה, שגן עדן ימשוך את הדברים. והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, תדעו מהרע, אבל לא תתחברו לרע, כי זה יהיה מקיף. אתם תסתכלו על הרע ועל התאווה מלמעלה, לא תימשכו לתוך הדברים. אבל מכיוון שירידת צורך עלייה, יצא משהו יותר טוב. שלמרות שנפלנו לרע ונמשכנו לזה, מתוך המקום הזה, אנחנו עכשיו באים לקדוש ברוך הוא באהבה גדולה, בשמחה גדולה. כלומר, למרות שזה ירידה, למרות שנפלנו למקום שכבר הכרנו את הרע ונמשכנו לרע, היום אנחנו מהמקום הזה באים לקדוש ברוך הוא במנוחה ובשלווה ובאהבה גדולה. זה מה שהתחלנו בתחילת הדברים. נוח מצא חן בעיני השם, זה סיום פרשת בראשית והתחלת פרשת נוח. סיום הבריאה שהעולם יגיע למצב של נוח ומציאת חן. בעתיד לבוא זה יהיה בשלימות, אבל כבר בסוף זמן הגלות מעת התגלה החן שבתורה, נותן לנו את הכוח ללכת לבירורים, לאסוף אותם בשלום ובשלווה. זה תשפ"א. להסתכל על הדברים באופן פנימי, לראות את החן שבתורה, לראות את המציאת חן שבתוך התורה, שזה החלק הפנימי של התורה, החלק הפנימי, ואז אתה יכול על ידי הפה שלך והדיבור שלך, וכל שכנדי המעשים שלך הטובים, המוארים והמלאי חן, לפדות את העולם, להביא את העולם למצב של פדה בשלום נפשי, להביא את העולם למצב של פרץ את הים וקודמה, משיח יפרוץ את הגדרים, באופן של פרזות תישב ירושלים. ירושלים זה עירת שמיים, לעתיד לבוא עירת שמיים תהיה מפוזרת בכל העולם. ירושלים שהיא העירה השלמה, פרזות, בכל מקום לא יהיה גבולות, לא יהיה חומה, כאן יש עירת שמיים, בחוץ פחות עירת שמיים. פרזות תישב ירושלים. משיח יפרוץ את נקודת העירת שמיים שתגיע לכל העולם כולו. לכן הוא נקרא איש פרצי. על יד איש בן פרצי עלי הפורץ לפנינו. נזכה לכל זה. סיום חודש תשרי, חודש השביעי, החודש הסווה
המוסבע בכל טוב ובכל הברכות, נזכה בעזרת השם לשמוע ונגלה כבוד השם, ראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר בקרוב.